IDF bongkar rahasia UNRWA di Gaza. Saudara, ini adalah image digital terowongan teror Hamas yang dibangun dari kantor pusat UNRWA menuju ke sekolah milik UNRWA di kawasan Rimal di Gaza. Ini adalah pintu masuk terowongan tepat di depan sekolah. Lalu ini adalah video di dalam terowongan saat IDF masuk ke dalam terowongan tersebut. Panjang terowongan 700 meter dan kedalaman terowongan 18 meter di bawah permukaan tanah. Terowongan ini jelas digunakan karena dialiri listrik. Ini adalah ruang instalasi listrik yang berada di dalam terowongan Hamas, tepat berada di bawah kantor pusat UNRWA. Seperti gardu listrik di bawah tanah. Video ini menunjukkan terowongan di bawah kantor pusat UNRWA. Dan setelah tadi masuk lewat sekolah, sekarang ini adalah jalan keluar terowongan yang berada di bawah kompleks UNRWA. Investigasi dan penelusuran IDF berawal dari kabel-kabel infrastruktur di ruang server UNRWA yang tembus ke bawah tanah, dan ternyata terhubung dengan ruang server di dalam terowongan Hamas. UNRWA melarang senjata dibawa masuk ke kantor UNRWA karena banyak orang bersenjata. Namun faktanya ternyata IDF menemukan senjata disembunyikan di dalam kantor UNRWA. אנחנו נמצאים עכשיו במטה האונר"א במרכז העיר עזה. מפה האונר"א מנהלים את כל העבודה היומיומית שלהם. נמצאים פה עכשיו גדוד 52 יחד עם כוח של שייטת 13. אפשר למצוא פה חגורות נפץ, רימונים, נשקים ועוד שלל גדול של אמל"ח ומטענים שנמצאים פה בתוך המשרדים של אונר"א, שנותנים חסות לארגון הטרור חמאס ביום יום וגם במלחמה, והחמאס משתמש באפשרות הזאת שאונר"א נותנים להם כדי לתקוף את כוחותינו, כדי לתקוף מכאן את אזרחי ישראל. אנחנו נמצאים בתוך המטה הראשי של אונר"א ברצועת עזה. אנחנו יכולים לראות איך למעשה אונר"א מאפשר לחמאס לעשות שימוש בתשתיות שלו. אני רוצה להראות לכם את הדברים מבפנים. חדר שהפך להיות חדר של חמאס שבו הוא שוהה, ופה אתם יכולים לראות ממש מטענים, ולצד המטענים אפודים, מערכות קשר שנצפו, חומרי חבלה למיניהם, מערכות חבלה, אפודי נפץ, מטענים, מערכות הפעלה, מדים וציוד לחימה, מכשירי קשר. עוד נקודה אחת מעניינת, זה אמור לשמש, המתקן הזה אמור לשמש את החמ"ל, פשוט ניתק את כל המכשירי הקלטה שלו ואת כל מערכות התקשורת שלו כדי לא להשאיר אפילו זכר אחד לשימוש שהוא מאפשר לחמאס לעשות בתשתיות שלו. כל ה-DVRים וכל המצלמות פשוט ניתקו את הכל, אפילו את השלטים הם סילקו מפה כדי שלא נוכל להזדהות ולא נוכל לדעת. בתוך הארון שקית עם רימונים מוכנים לשימוש ועוד מחסנית, וזה לצערי מה שאונר"א מאפשר לחמאס לעשות בתשתיות ובמתקנים. אנחנו נמצאים במטה האונר"א של העיר עזה, המטה המרכזי שלו בשכונת רימל. במהלך פשיטה על המקום ביחד עם כוחות הצק"ג וכוחות משייטת 13 נמצא במתחם, מתחם לחימה. אפשר לראות פה נשקים אישיים, קלצ'ניקובים, רימונים, מחסניות
נשקים שנלקחו מכוחותינו כנראה ב7 לאוקטובר, רקטות RPG, מטעני שוואז, קלע כיפתי, המון לבנות חבלה. יש פה תיק מוכן של לוחם בחמאס שנמצא בתוך המתחם. אפשר לראות פה וסטים של לוחמים, אולי מסכה לגזים בתת קרקע, ועוד כל מיני פריטי של תלול מסלול שנמצאו במתחם. אנחנו פה במתחם האונר"א של צפון הרצועה, בלב שכונת רימל. אנחנו בסריקות שעשינו פה במתחם, שבו אפשר לראות פריטי אמל"ח רבים שנמצאו, כמו מג צה"לי שנגנב, נשק צלפים, מרגמות של 60 מילימטר, אפשר לראות את זה פה, ציוד של טנקיסטים שכנראה נגנב. פה אפשר לראות אמצעי חבלה נפיצים, צף אחיר שלם. יש פה צעיפים של חמאס, אפשר לראות צעיפים של ארגון הטרור. חמאס ממשיך לעשות שימוש ציני במחסות של האזרחים לטובת השלטת טרור במרחב. Apakah UNRWA akan menyangkal soal senjata sebanyak ini? Pertanyaan fakta Israel, bagaimana mungkin senjata sebanyak ini tidak terdeteksi oleh UNRWA? Israel berhak mendesak pembubaran UNRWA yang terbukti terkait Hamas. Saudara, fakta Israel bersyukur IDF berhasil mengungkap kejahatan terencana UNRWA. UNRWA telah terlibat kejahatan terhadap kemanusiaan yang sangat kejam. UNRWA terbukti mengetahui persenjataan Hamas yang digunakan untuk membunuh orang Israel, namun UNRWA tidak mencegah teror tersebut. Selamat IDF. Hashem memberkati usaha melawan kegelapan. Damai hanya bisa tanpa terorisme. Salam damai dari Fakta Israel.